גודה. מה, איך הולך? מה, ספר. ספר קצת, תן חוויות, מה זה סנורבורד בכלל? וואו אחי, איפה להתחיל בכלל? תחשוב על הסיטואציה הבאה. אתה עולה עם הרכבת במעלה ההר, כן? הנוף המושלג יוצר אצלך שלווה... מה זה שלווה? תקרא לזה השקט שלפני הסערה. תוך כדי שאתה נשען לאחור, מרים את מעקה הבטיחות לקראת הירידה מן הרכבל, הלב מתחיל להאיץ. אתה מרגיש איך הגוף שלך נדרך בצורה אוטומטית, האדרנלין מתחיל להציף אותך. עושה בדיקת ציוד אחרונה, נותן פליי על המוזיקה, מתחיל לרדת. ממצב של שלווה, של שקט, נוף שמחסיר פעימה כזה. אתה פתאום בירידת חייך במהירות שיא. רק אתה וההר. רק אתה וההר. רק אתה וההר. רק אתה וההר. זה כאילו כל העולם עוצר בשביל שאתה תוכל להיות שם באותו רגע נתון. ממצב של רעש, בלגן בכמות, אנשים שרוצים להרגיש את אותה התחושה, למצב של שקט, אחי, שקט. זה כאילו אתה באמצע מסיבת בריכה מטורפת עם מלא אנשים ומוזיקה בקולי קולות, ואז אתה קופץ ראש למים. הכל מתגמד. לרגע אתה מרגיש שרק אתה שם. אתה וההר. למה אני אוהב את זה בעצם? אז למה אני אוהב את זה? אז למה אני אוהב את זה? אז למה אני אוהב את זה? פשוט מאוד. כי ישנם רגעים קטנים שלרגע קטן, ממש קטן, העולם הגדול בו אנחנו חיים, מסתכם בי. בשלג שמתחתיי. ובנוף העוצר נשימה של הסביבה.